טוב, בסדרת הסרטונים הזאת אנחנו הכנו לכם חומר על פרגולות אלומיניום. בעצם אני לוקח נקודת מחשבה שעכשיו אני מחפש פרגולה אלומיניום, אני רוצה לרכוש, אני נכנס לרשתות, ליוטיוב, לגוגל, להתחיל לחפש מידע, לשאול כל מיני שאלות בעצם, מה עושים, איך עושים, מה לבחור, איך לבחור, מה האפשרויות שלי, איך לתכנן את זה נכון. אז כל הדברים האלה הכנסנו פה בסדרה הזאת. קצת סרטונים בחלק הזה הם ארוכים אבל מלאים בתוכן, חבל על הזמן, ובואו נתחיל. טוב, אז היינו בעצם בעמודים, אז עד לפה מה שהסברנו בעצם, אני עושה חזרה כזה כללית, מאיזה סוגי פרופילים יש לנו למסגרת, סוגי פרופילים לבפנים, קורות פנים בעצם, איזה סוגי הצללות יש לנו, מה נפוץ, מה פחות נפוץ, ומה ההבדלים ביניהם ומה כל אחד משמש. דיברנו על מה עוד דיברנו, התחלנו קצת התושבות, אבל עכשיו בואו רגע נעשה סדר על העמודים. איזה עמודים יש לנו? העמודים אפשר להשתמש גם בפרופילים שאנחנו משתמשים למסגרת או קורות פנים, גם אם זה 100 על 40, 150 על 50, כל הפרופילים שאנחנו משתמשים בפרגולה אפשר להשתמש בהם כעמודים, כרגליים. מה שכן, הפרופילים המלבנים הם קצת יותר חלשים בשביל להשתמש בהם כרגליים, מבחינת יציבות של הפרגולה. אפשר להשתמש בהם, אין מניעה להשתמש בפרופילים המלבנים לרגליים, הכל תלוי בסיטואציה, כי עדיין הכלל אצבע שלנו שהפרגולה תהיה יציבה. אם הפרגולה היא קטנה, מפתח קטן, או שיש מגבלה באזור הרגליים, אנחנו נשתמש בפרופילים מלבניים, בתנאי שזה לא יבוא על חשבון היציבות. מבחינת רגליים יש 80 על 80, יש 100 על 100, יש 130 על 130 ויש 150 על 150. מבחינת אובעים הם בדרך כלל 1.8 או 2 מילימטר בפרופילים של הרגליים. כשאני אומר פרופילים של הרגליים, אני מדבר על 100 על 100 ו-130 על 130, 150 על 150, בדרך כלל הוא מגיע 2 מילימטר. אין אותו בפחות, כי מייצרים את הפרופילים גם בעובי שהוא לא יהיה דק מדי לשימוש. אוקיי, עכשיו נגיד אני רוצה את הפרגולה שלי, אני עכשיו רוצה, החלטתי איזה מסגרת הולך להיות, החלטתי מה בא לי בקורות פנים, החלטתי איזה הצללה, עכשיו אני רוצה להחליט איזה עמוד. יש לי איזה קווים מנחים? כן, במסגרות עד 150 על 50 אפשר להשתמש, אפשר במסגרות של 120 או 100 או 80 על 40, אנחנו יכולים להשתמש גם ברגליים של 80 על 80, עם הפרגולה עם מפתח שהוא קצר, שהוא בוא נאמר עד 3 מטר או אפילו 2.5, גם עד 3 מטר אפשר להשתמש ב-80 על 80. העדיפות היא שמ-3 מטר וב-3 מטר גם להשתמש ברגליים של 100 על 100, כאשר במסגרת של 150 על 50 גם אפשר להשתמש ב-100 על 100, במסגרות של 200 על 50 עדיף להשתמש ברגליים של 130 על 130 או 150 על 150, גם ויזואלית זה לא ייראה אסתטי שהמסגרת תהיה 200 והרגליים יהיו 100, זה ייראה דק מדי, וגם הפרגולה היא לא תהיה יציבה, היא תזוז בגלל הגמישות של הפרופיל 100 על 100, כאשר יש לו משקל כבד למעלה עם מסגרת וקורות פנים שהן מסיביות. אוקיי, עכשיו בעצם אם אני מסכם את העמודים, אז אפשר להשתמש בכל הקורות
הפנים של הקורה כעמודים אם זה פרגולה קטנה. אם אנחנו כבר עולים לקורות יותר גדולות, אז אפשר לעשות עמודים מעל 100 או 130 על 130 או 150 על 150. ומבחינה אסתטית, גם ברגע שיש לנו קורות גדולות, נגיד 50 על 200, אז עדיף לקחת את המינימום 130 על 130, שזה גם יהיה חזק יותר, וזה גם אסתטית נראה יותר טוב, כי אז לא יוצא לנו מצב שיש לנו מפלצת כזאת גדולה, והיא עומדת על 4 מקלות כאלה קטנים. רגלי תרנגולת. רגלי תרנגולת. כן, רגלי תרנגולת, האפקט של זה נקרא לזה ככה. עכשיו מפה אנחנו נגלוש לתושבות. בוא תשתף אותנו קצת איזה תושבות יש, מה נפוץ, מה לא נפוץ, מה קל להשיג, מה קשה להשיג, ומה היתרון של התושבות האלה. כי ראיתי הרבה פרגולות שמתקינים, שמשתמשים לא בתושבות. נגיד יש פרופיל עם כנף, ואז מניחים על זה את קורות הפנים, ובעצם כל מה שמחזיק את הקורה זה הכנף הקטנה הזאת בעובי 1.8 מילימטר במקרה הטוב. ראיתי גם את זה. יש לנו מצב שבעצם בלי תושבות כמו שצריך, אז הפרגולה היא ממש מתנדנדת. עכשיו זה לא כמו פרגולה עץ שאפשר לתת קורות אלכסוניות כאלה, אפשר, אבל זה ייראה מכוער וזה סרט לחבר אותם. אז בוא תשתף קצת על התושבות, יש כל מיני גם עובי יותר דק, יותר עבה, מה ההבדלים, איך אנחנו רואים את זה, כי זה דברים שהלקוח בהתקנה הוא לא ידע לשים לב אליהם, ואפשר לחסוך פה כסף שבעצם זה בא על חשבון הלקוח ובא על חשבון יציבות הפרגולה. אז איך אנחנו יודעים אם משתמשים בתושבות כמו שצריך ושזה באמת יהיה יציב או לא? לדעת, הלקוח יהיה לו קשה לדעת אם הפרגולה כבר מותקנת. תושבות סטנדרטיות של פרופילים ברוחב של 40 מילימטר, תושבות U שהן ברוחב 36 מילימטר. יש עובי לתושבות, העובעים הם בדרך כלל מ-1.5 עד 2.5 בתושבות של 40. עובי של 1.5 הוא קצת, זה עובי דק, כי אנחנו צריכים שיהיה מספיק בשר בשביל הברגים שיתפסו חזק, ואלומיניום זה חומר רך, אז גם יש תזוזות לפרגולה מרוח. אם יש תזוזות לפרגולה מרוחות, אנחנו יודעים שהבורג יהיה תפוס יציב ולא יגדיל את החור של ההברגה. עובי שאנחנו... כשאמרת חור של ההברגה, אז מה קורה בעצם? אני לוקח תושבת שהיא יותר דקה, שמתי בורג, הכל טוב, עם הזמן יש רוחות, ויברציות, תזוזות, אז מה שהבנתי שבאלומיניום כי הוא רך, החור יכול לגדול, ואז עם הזמן פשוט זה יתנתק? כן, הבורג כבר לא יהיה באותו הלחץ שהיה מקודם, הוא יהיה רפוי, והפרגולה במילים אחרות היא רעועה ומשוחררת. אוקיי, אז איזה תושבות כדאי לשים, איזה עובי במינימום שאתה יודע שכדאי? עובי מינימלי, עדיף להשתמש בעובי של 2 מילימטר או 2.5 מילימטר בתושבות של 40 מילימטר, בפרופילים שהם 40 מילימטר. אוקיי. עכשיו אם אני מראה, זה נגיד פרופיל 120 על 40, זה תושבת לפרופיל 40, ואז הפרופיל מתלבש עליו, ובעצם לא רואים את התושבת הזאת, מפה עושים את הברגים שזה מחזק, ואז כל העומס הוא בעצם, התושבת מחזיקה את כל העומס של הפרופיל הבא. כן. אוקיי. עכשיו, כאשר יש לנו, אם כל התושבות הן בעובי של 36, התושבות 40, אז אם אנחנו לוקחים פרופיל שהוא בעובי של 2 מילימטר, התושבת לא תוכל להיכנס. אם אנחנו לוקחים פרופיל שהוא מעל עובי של 2 מילימטר, התושבת לא תוכל להיכנס, כי ההפרש ביניהם מ-36 ל-40 הוא 4 מילימטר, שזה אומר 2 מילימטר בכל צד. אוקיי, תסביר לי עוד פעם. זאת אומרת שאם התושבת והפרופיל יותר עבה, אז אנחנו צריכים לעשות פה תושבת יותר קטנה שזה יוכל להיכנס? כן, ואין תושבות יותר קטנות מתושבת של 36. אוקיי, אבל זה לא בעיה נפוצה או שזה משהו שצריך לשים לב אליו? זה משהו שצריך לשים לב אליו אם הלקוח רוכש בעצמו
את החומר, אז הוא צריך לקחת בחשבון שהפרופילים יהיו עד עובי של 2 מילימטר, זה בדרך כלל הסטנדרט שהם עד 2 מילימטר, ולדעת שזה 36 מילימטר, וזה בדיוק נכנס בפרופיל. זה תושבת של קורות פנים. זה לדעת להתאים את התושבת. עכשיו, איזה עוד תושבות יש? תושבות לפרופילים ברוחב 50. אוקיי, שזה אותו עיקרון, רק... אותו עיקרון, והתושבת הפנימית היא מגיעה ברוחב של 46, ובתושבות של 50 יש שני הבדלים, יש אחד הבדל של עובי, ויש אחד הבדל של גובה הכנף. אוקיי. יש תושבות של 50 שהכנף קצרה יותר, ותושבות שהן דקות יותר. עכשיו, כאשר הכנף רחבה יותר, הוא נותן לנו אחיזה יותר טובה, יותר יציב לפרגולה. אם אנחנו חותכים את התושבת יחסית קרוב לגובה של הפרופיל. אוקיי. עכשיו, התושבות הן לא באמת מגיעות בצורה הזאת. התושבות מגיעות לדוגמה כאן. זה מגיע כפרופיל 6 מטר, פרופיל 6 מטר ארוך, לא משנה את התושבת, ואז אנחנו אמורים לחתוך אותו למידה המתאימה. כן, ויש ספקים שמוכרים את התושבות בנפרד, והם כבר מביאים את זה ללקוח חתוך, וגובים תשלום פר תושבת. אוקיי, זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לחסוך, עדיף לקחת פרופיל גולמי, לחתוך אותו לבד לתושבות. אם אנחנו עכשיו מזמינים פרגולה לבד להתקנה עצמית, אז מן הסתם אנחנו נזמין תושבות כיחידה בודדת, ולא נתעסק עם החיתוך שצריך. עכשיו מבחינת, אני רואה פה עוד סוגי תושבות. מה יש פה עוד? יש תושבות של עמודים, יש תושבת סטנדרטית של העמודים, תושבת 80 על 80. שזה זה? זה 80 על 80, היא פשוט חתוכה קצרה יותר. אבל אם אנחנו מקבלים פרופיל שהרוחב שלו כאן הוא 80, בואו נדייק 75 מילימטר, 7.5 סנטים, ואנחנו חותכים אותו לאורך של 7.5 סנטים כדי שיתאים לפרופיל 80 על 80. אוקיי, זה תושבת לרגל יהיה, לעמוד. שאת זה אנחנו שמים ברצפה וגם בחלק התחתון של הפרגולה? כן. אוקיי, תכף נגיע גם לזה. והוא מגיע בעובי של 2.5 מילימטר 3, רגע נבדוק. אוקיי, לא קריטי, בוא נגיד ככה, לשלב הזה לא קריטי. זה תושבות שמגיעות יותר רבות. אוקיי. יותר גבוהות. אוקיי, וזה תושבת שהיא 10 על 10? כן. כאילו היא 9.5 בערך, 9.6? 9.5 לפרופיל 100 על 100. אוקיי, ואם אני רוצה פרופיל 130 על 130, יש לי תושבת? אתה יכול לקחת תושבת כזאת, תושבת של 100 על 100 ולחתוך אותה באורך המתאים. החיסרון אבל פה אתה כבר נותן לי פתרון לבעיה, שאלתי אם יש. אין תושבות. אז לעמוד 130 על 130 אין תושבות, אז אותו דבר ל-150 על 150? כן, יש ספקים שמוכרים תושבות ל-130 ולעמוד 150, אבל תושבות שהם מייצרים אותם בעצמם, זה לא פרופיל סטנדרטי מהשוק, הם עושים כיפוף של אלומיניום לפי מידה. אוקיי, אז בעצם אם אנחנו רוצים את התושבות הגדולות יותר, אז זה או למצוא פתרון, כמו שיונתן עכשיו ישתף אותנו, או לקנות, בטח זה יעלה קצת יותר, משהו יהודי שאנשים מכינים את זה כפר תושבת, ולא כפרופיל תעשייתי שחותכים אותו לתושבות. כן. אוקיי, עכשיו הפתרון שאמרת. דוגמה של תושבת מכופפת. כן, תביא לנו אם יש בוודאי. אני בינתיים פותח פה עוד סוגי תושבות, שהן נקראות עכביש. בואו נסביר גם עליהן. אוקיי, אז יש אפשרות שפשוט לוקחים פלטה אלומיניום, ואז מכופפים אותה למידה שצריך, ויוצרים את התושבות שצריך בגדול. אוקיי, עכשיו יש פה את התושבות עכביש גם. בואו תשתף אותנו קצת עליהן,
למה משתמשים בהם. תושבות עכביש, זה השם שלהם, הם בשביל חיבור של 90 מעלות בחיתוכי גרונג. מה זה חיתוך גרונג? חיתוך גרונג זה חיתוך שהוא ב-45 מעלות, שמחבר את המסגרת בצד החיצוני, כדי שלא יהיה לנו צד אחד של המסגרת עם פתח. בואו נראה להם, עוד דוגמה. אם זאת הקורה החיצונית של הפרגולה, ופה אנחנו שמים עוד פרופיל, אז תמיד יישאר לנו צד אחד שיש פתח מלבני. אם אנחנו שמים את הפרופיל הזה מהצד הזה, או שאם אנחנו שמים את הפרופיל מהצד הזה, יישאר לנו פה פתח. אוקיי, שאותו בעצם אנחנו נחזור לעמודים, יש שיטה לסגור את הפתח הזה עם העמוד, כן. אבל זה בעיקרון כבר בשלב של ההתקנה, שאנחנו גם נשתף על זה, בעצם מה התהליך התקנה נכון של הפרגולה. אז בואו תמשיך רגע עם התושבות עכביש. אז לתושבות עכביש הם באים בשני מידות, תושבת עכביש ל-50 מילימטר, לפרופילים שהם ברוחב 5 סנטים, 50 מילימטר, ותושבות עכביש לרוחב של 40 מילימטר. אוקיי. אז יש לנו ל-150 ולכמה אמרת? 40? ל-40. ואם הפרופיל 130 או מסגרת של משהו אחר? אין תושבות, אין עכביש במידו. אין, אז בעכביש אנחנו גם מוגבלים, לא ל-40 על 120 אמרת, או ל-50 על 150? זה לא משנה, זה אתה חותך את האורך כמה שאתה רוצה, יכול להשתמש. אוקיי, אבל העובי 50 כביכול. העובי 50, כן. הבנתי, אז מה שבתושבות חשוב לנו בעכביש בעצם זה העובי של הרוחב של הפרופיל, אז יש לנו לרוחב 40 ויש לנו לרוחב 50. מבחינת הגובה אנחנו חותכים לבד איזה גובה שאנחנו רוצים, ואז אין עם זה הגבלה. איזה חיזוקים נותן לי העכביש הזה חוץ מהמראה אסתטי של הגרונג, האם זה מחזק לי את הפרגולה? מחזק את הפרגולה במסגרת שלה. החיסרון של העכביש הוא הגבלה של המידות שלו, כי העכביש של 50 זה לא נכנס לכל עובי דופן של פרופיל. במקרה הזה אנחנו רואים שלפרופיל 200 על 50 בעובי של 2.5. בוא נגיד שלפרופיל עובי 3 העכביש כבר לא נכנס, ל-2.5 אני מניח שהוא ייכנס. כן, אנחנו יכולים עד מפתח של 46. זה אמור להיות 2.5? לא, זה 2 אפילו, זה 46 בפנים, הוא נכנס בדיוק. אוקיי, אז זה נכנס בלחץ, ואז התושבת הזאת מחזקת לנו גם את הנדנוד של הפרגולה. כן, היא נותנת לנו יציבות מבחינתה. טוב, נדבר רק יותר חזק. עכשיו השלב הבא בעצם, אז עברנו על התושבות, עברנו על הקורות, עברנו על הצללות. עכשיו יש פה עוד קורה מגניבה שאנחנו לאט לאט זורמים לכיוון של התאורה. אז אנחנו רוצים תאורה בפרגולה, יש אפשרות לעשות כבלים ולתלות מה שאנחנו רוצים, כל גוף תאורה או מעברר, ויש אפשרות לעשות פסי לד. הפסי לד, גם איך שאני מכיר, מתחלקים לשתי קבוצות, יש לד חיצוני ויש לד שהוא שקוע. אז אם אנחנו רוצים להשתמש בלד שהוא שקוע, זה מצריך מאיתנו פרופיל מותאם. כן, או שאנחנו משתמשים בלד שהוא מותאם לחריץ, ואז אנחנו צריכים לעשות חריץ בקורה רגילה, וזה מאוד מחליש את הפרופיל. אוקיי, אז אני רואה פה 3 אפשרויות. בוא תשתף אותנו על 3 האפשרויות של הלדים בעצם. נתחיל מפרופיל הסטנדרטי, פרופיל לד של 17 מילימטר על 7 מילימטר, ופרופיל שמדביקים אותו חיצוני לקורות, או שמשתמשים בקליפסים, ואת הקליפסים מקבים לפרופילים של הפרגולה מלמטה. זה אפשרות של לד אחת. אפשרות שנייה היא להשתמש בפרופיל
שהוא מובנה ל-LED. עכשיו זה מה שהוא מחזיק ביד, זה הפרופיל הזה. רואים את הארוך הזה, אז הוא מגיע עם החריץ, פשוט פה חתכנו לחתיכה קטנה, אז בואו שתף את הדבר הזה. יש את ה... אתה יכול להביא את ה... יש את הפלטות. פרופיל שמובנה לתאורה, הוא מגיע בדרך כלל בשני מידות, במידה של 120 או 100, וכאשר הוא במידה של 120, אז זה אומר שאפשר להשתמש רק בתושבת של 100, כי כאן יש לנו 2 סנטים, ואותו דבר גם אם הפרופיל הוא 100, אז אפשר להשתמש בתושבת של 80. הפרופיל הזה הוא מגיע או בצורה שלו ככה, או שהוא מגיע עם 2 כנפיים, בשביל הצללות. אמרת שיש בשתי פרופילים, זאת אומרת, זה איזה מידה? זה 40-120? כן. ואיזה מידה יש לי עוד? 100 על 40. 100 על 40. זאת אומרת, הכי גדול שלי זה 100 זה על 20. זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות פרגולה ארוכה ולהשתמש בפרופילים כאלה, אז זה ההגבלה שלי. זה ההגבלה שלי. אלא אם כן אנחנו עושים חלוקה, כמו שעשינו נגיד בבית שמש, ושם בעצם לקחנו פרגולה של 7 מטר, שחילקנו אותה לשתי מלבנים, ואז הצלחנו להקטין את הגודל של הפרופילים שהולכים ככה, ולהשתמש בפרופיל הזה. אז בגדול יש לנו או 120 על 40, או 130 על 50. 100 על 40. או 100 על 40, יותר קטן, סליחה. כן. שב-140 אנחנו בטח צריכים תושבת, אותו דבר 40, פשוט יותר קטנה. יותר קטן, תושבת של 80. הבנתי. עכשיו לפרופיל הזה אמרת מגיע אביזר כזה מפלסטיק שהוא מכסה, והוא כביכול מתלבש בחריץ, ונועל לנו את החריץ ומסתיר את הלד. עכשיו הלד בפנים זה פשוט פס שמדביקים אותו בפנים. כן, והיתרון בפרופיל הזה שאתה מקבל פרגולה, שהלד הוא בקו 0 שקוע בתוך הפרופיל, והוא בקו 0 מלמטה. זאת אומרת, ההבדל בין זה בעיקר ויזואלי ואסתטיקה. שזה קו 0 והוא קצת בולט ב7 מילימטר אמרנו, שזה לא נורא. עכשיו מבחינת להשיג את הפרופיל הזה? יש קושי בלהשיג את הפרופיל הזה, זה לא פרופיל שהוא נפוץ אצל כל הספקים, רק אצל ספקים בודדים משתמשים בפרופיל הזה, ובפרופיל הזה עם כנפיים. אוקיי, וזה בעצם מעכב את ההזמנה וכל מיני כאלה, מה הקושי בעצם? או שזה רק מחייב אותך לקנות ממישהו אחד ואז הוא מונופול ומוכר? מחייב אותך לקנות מהספקים שמוכרים את הפרופיל הזה. ואז הוא מייקר מן הסתם, כי הוא היחיד שמוכר. מייקר, ואותו דבר גם להשלכות של הצבע, אז אם אתה קונה ממנו את כל החומר אלומיניום, אז אתה כבר מקבל את זה צבוע דרך המצבעה שהספק משתמש, ואז אתה מוגבל במצבעה. מוגבל לגבי המצבעה, אלא אם כן אתה קונה ממנו את הפרופיל ללא צבע, ואתה שולח את זה לצביעה במצבעה שאתה... אוקיי, עכשיו מבחינת עוד דבר רציתי לדעת, מבחינת פרגולה תלויה. אז איזה מפתחים אנחנו יכולים לתלות פרגולה, איך נכון להשתמש בזה, כמה גובה אנחנו צריכים שיהיה לנו אם אנחנו רוצים תלויה? אז לפני שאנחנו עוברים לפרגולה התלויה, נעבור להסביר על התאורת לד הזאת. האפשרות השלישית של הלד. כן. אוקיי, אז רגע, אפשרות ראשונה, היה לנו פרופיל חיצוני שמדביקים אותו, או עם קליפס. אפשרות שנייה זה פרופיל עם השקע מוכן, ואז הוא מגיע עם הכיסוי פלסטיק שלו. דרך אגב, זה נמכר עם הפרופיל או בנפרד? ביחד עם הפרופיל. ביחד, זאת אומרת שאתה קונה את הפרופיל, הוא מגיע האורך שלו ביחד עם הפלסטיק הכיסוי. יפה. והאפשרות השלישית, שעכשיו יונתן משתף אותנו. האפשרות השלישית היא להשתמש בפרופיל לד עם כנפיים. קשה לראות את זה מרחוק. אני אקרב להם. מה שזה מצריך מהמתקין זה לעשות חריץ בקורה כדי לשקע את התאורת לד שהיא תהיה בקו 0 עם הפרופיל מלמטה, ואז הפרופיל שהוא פתוח בצד התחתון הוא חלש וזה מחליש את כל היציבות של הפרגולה, ולכן בפרופיל הזה הם כבר נמנעו מהבעיה. כאשר יש פתח הם הוסיפו עוד דופן פנימית כדי להשאיר את הפרופיל חזק ויציב. אוקיי, אז פה בעצם סיכמנו את השלוש
אפשרויות. מפה זה מוביל אותנו גם לכל השחלות של הכבלים, שזה גם כאב ראש לא קטן, כי צריך להעביר אותם תוך כדי הבנייה מראש בפרופילים, אחרת יהיה לנו כבלים בחוץ ותעלות מגעילות. נגיע לזה אחר כך. שתף אותי רגע על תלייה. לפני שאני עובר לתלייה, אני רק אשתף אותך לגבי הפרופיל, כן, עם ההכנה ללד, שהפס כיסוי הוא הולך לאורך כל הפרופיל כשמסתכלים מלמטה, וכאשר אנחנו לא שמים את הלד לאורך כל הפרופיל, אז אנחנו רואים את הפס החלבי, ואנחנו רואים את האור מנקודת הלד. אוקיי, אז זה מוביל אותנו שאם אנחנו משתמשים בזה, אז או לעשות את זה על כל האורך, או אם אתה מחליט לשים בחלק, אז לעשות שאיזה סימטריה כלשהי שזה ייראה בסדר. זה בעצם מה שאמרנו כאן. עכשיו אנחנו מגיעים לתלייה. יאללה, שוב. זה מוט תלייה. אחד, זה מוט תלייה שחור שהוא יותר גדול. סתם.